משחק של המחצית הראשונה היו בו פה ושם אירועים, בעיקר סביב רובן המצוין שאיים כאן על הסנחו, על ריאסגו עם מיקום טוב, עוצר את רובן. גם בצד השני היו פה ושם הזדמנויות. היחידה שהייתה אמיתית, שחתה הצלה יוצאת מכלל מאיקר קסיאס, שירד טוב מאוד לכדור על הרצפה ועדף אותו החוצה. הצלה באמת מצוינת של קסיאס, שמצליח לעצור את הכדור ממש אחרי שהוא עובר אותו. ריאל המשיך לנסות לחפש את הגול, וראול היה קרוב מאוד אחרי כדור של מרסלו, קרוב באופן שלא לא מתאים לראול, נבדל לא היה כאן, וראול ממשיך את הכדור של מרסלו וכמעט כובש עם פתיחת המחצית השנייה. כדור גדול של גגו למרסלו, 1-0 לריאל מדריד. וכמו כל שבוע בעשר דקות שמסביב למחצית, 5 לפני 5 אחרי, הקבוצה של רמוס משיגה שער ואז שומרת עליו באור שיניה. היום שורה של חילופים הגנתיים של רמוס שנתנו לרקר להחזיק בכדור ולאפשרו לרקר אחרי השער הזה לשחק ולשלוט ולהראות עד כמה מבחינה התקפית היא קבוצה מוגבלת. דווקא מתפרצות של ריאל פה ושם אפשרו לה להגיע למצבים, רובם כרגיל עם אריאן רובן לבד, אבל מצליח להגיע למצבי ביתה. רובן מגיע גם לכדור הזה, מצב הטוב ביותר של ריאל, אבל לא כובש. 1-0 ועדיין 6 דקות בפסקה.